בוקר טוב לכולם, שיהיה בעזרת השם שפע וברכה וחיים טובים. הגמרא במסכת ברכות בדף למד ב', הגמרא אומרת לנו רבנן, ארבעה דברים צריכים חיזוק, ואלו הן תפילה, תורה, דרך ארץ. ככה הגמרא אומרת, ארבעה דברים שצריכים חיזוק. ולכן אחד מהדברים שאנחנו צריכים לדקדק בהם כל יום זה העניין של התפילה. הגמרא אומרת שתפילה, מעשים טובים, תורה ודרך ארץ, אלו הם ארבעה דברים שצריך לחזק אותם כל יום. לפעמים יש לנו דברים בחיים שאנחנו לוקחים אותם כמובן מאליו. וככה בסייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא גלגל שנתבונן בכל דבר ודבר. אז אתמול, ברוך השם, הגענו לצרפת. ואני יוצא מהשדה תעופה, מחכה מול השטיח שמעביר את המזוודות כדי לקבל את המזוודה. אבל המזוודה לא הגיעה. וכשהמזוודה לא הגיעה, אז אתה מקבל ניסיון לא פשוט מהשם יתברך. ואז אני מסתכל על אחי, רבי יקותיאל, ואז הוא אומר לי, אתה יודע שאני היום בבוקר אחרי תפילת שחרית התפללתי שבעזרת השם גם המזוודות שלי יגיעו. אמרתי לו, הנה, אתה רואה, אני לא חשבתי על זה, שכחתי מזה, לא התפללתי. אז אתה שהתפללת, המזוודה שלך הגיעה, אני שלא התפללתי, המזוודה שלי לא הגיעה. טוב, אמרתי, אבל עדיין אפשר להתפלל. אז התפללתי, הרמתי את העיניים לקדוש ברוך, אמרתי, ריבונו של עולם, בבקשה, תושיע אותי. זה לא פשוט להיות בלי מזוודה, בלי הדברים, בלי כל העניינים של האדם. אני רואה, כתוב במסכים, שעל השטיח נגמר, אין עוד מזוודות של אלעל, נגמר הסיפור. אני פונה לאיזה עובד שעובד בשדה תעופה, אני אומר לו, לאן הולכים? עכשיו אני אומר, לך לקצה, תמלא את הפרטים שלך באיזה דף, ויעדכנו אותך. אולי המזוודה תגיע עוד כמה שעות, אולי תגיע מחר. אמרתי, ריבונו של עולם, בבקשה ממך, תושיע אותי, אני עכשיו מתפלל אליך. טוב, אמרתי, ריבונו של העולם, בבקשה, אני נודר 50 שקלים לקופת רבי מאיר בעל הנס בטבריה, ואמרתי שלוש פעמים, אלעד דמאיר ענני, אלעד דמאיר ענני, אלעד דמאיר ענני. אני לא מסיים לדבר, אותו גוי שעובד בשדה תעופה חוזר ואומר, רבותיי, תקשיבו, היינו איזה 10 יהודים שלא קיבלנו את המזוודות. אומר, כמה מזוודות, הוא התחיל לספור, אמר לי שאתם 10 אנשים, חסרים לכאורה 10 מזוודות, אבל מצאנו 4 מזוודות, תחזרו לשטיח מספר 5, ותראו מי מכם מקבל את המזוודה שלו, ומי שלא, יצטרך לחכות ולראות מה עושים, אולי מחר יגיע המזוודה שלו. אמרתי, ריבונו של עולם, אנחנו 10 יהודים, מתוכם יש 10 מזוודות שחסרות, מתוכם מעדכנים שיש 4 מזוודות שנמצאו. ריבונו של עולם, אני כואב לי על השישה שלא יקבלו את המזוודות שלהם. אבל, ריבונו של עולם, אתה יודע מה אתה צריך לעשות. אני מתפלל אליך שבעזרת השם כל 10 ימצאו את המזוודות שלהם, ואני בתוכם. אני הולך לשטיח מספר 5, נעמד, אומר אלעד דמאיר ענני, אלעד דמאיר ענני, אלעד דמאיר ענני, מסיים את אלעד דמאיר ענני השלישי, המזוודה הראשונה שיוצאת, זאת הייתה המזוודה שלי. אמרתי, ריבונו של עולם, הגמרא אומרת, קווה אל השם חזק ואמץ ליבך וקווה אל השם. אומר רבנו הארי הקדוש, יהודי צריך לדעת להתפלל ולחזור ולהתפלל ולא להתייאש מהתפילה. כי התפילה בסופו של דבר תביא לך את כל משאלות טיפך לטובה. אז אם לא היום, אז מחר, אם לא מחר, מחרתיים, אם לא השנה, אז שנה הבאה. אבל בסופו של דבר אתה תקבל. אין תפילה שחוזרת ריקם. כל תפילה היא מקדמת אותך ליעד. חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים לאדוני השם עליכם יחיו.